טוב, שלום לכולם, שמי בן, כפי שנאמר. אני מהנדס חשמל מקצועי, מהנדס סיגנל אינטגריטי, מתעסק גם באלקטרו-אופטיקה, מהגיגביט, עובד בחברת אמפנול, אמפנול TCS. אמפנול חברה אמריקאית לא קטנה, 40 אלף עובדים, כמעט 50 אלף האמת מסביב לעולם. ונפתח עכשיו מרכז פיתוח חדש בישראל, לתחום ה-100 גיגביט אלקטרו-אופטיקה. AOC, כבלים, QSFP, SFP, בטח לחלקכם זה נשמע מוכר, וגם מידבורד אופטיקס. טוב, ההרצאה היום תדון בשיקולים לתכנון של 25 גיגביט בבקפלן, במידפלן, סליחה, שזה מבחינת סיגנל אינטגריטי זה די אותו דבר. נתרכז בקונקטורים, חומרים ויכולות של יצרנים כדי להבין איך אנחנו מביאים מערכת רובסטית במס פרודקשן שעובדת יפה אצל הלקוחות. זהו, כמו שאמרתי, הטסט קייס יהיה מידפלן, שזה טסט קייס מאוד קלאסי לתחום ה-HPC, High Performance Computing, דאטה-קום, טלקום וסטורג'. עכשיו חשוב מאוד להגיד שההרצאה הזאת היא מאוד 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 פרקטית. יש כאן שתי נוסחאות סך הכל בכל ההרצאה, רק באחת מהן אני ממש אגע. אין לי כוונה כאן להתעסק בדברים מאוד מאוד תיאורטיים. טובים אם אני אעשו את זה לפני כן. בנוסף, בגלל שאנחנו מדברים על full channel simulation, אנחנו נסמלץ channel מצד לצד, ניגע פה בהרבה מאוד אספקטים של signal integrity, ואנחנו לא ניכנס לכל תופעת signal integrity בפני עצמה, כמו שראיתם. דוקטור בוגטין פה נתן הרצאות, שלוש הרצאות, רק על עיבוד אנרגיה בחומרים, הלוס בחומרים, וזה גם חלק מהעניין שלנו פה, אבל אנחנו נדבר על זה בכמה משפטים ונמשיך הלאה לסימולציה. אוקיי. הסימולציה עצמה תתחיל ב-Signal Integrity Considerations. אנחנו נדבר בעיקר על Insertion Loss, ILD ו-TDR. אנחנו נדבר על זוג דיפרנציאלי יחיד, לא ניכנס כרגע לקרוסטוק ולא לקומון מוד קונברג'ן, שזה גם קשור לזוג דיפרנציאלי יחיד, אבל אנחנו נדבר על אינסרשן לוס, ILD ו-TDR, ושורה תחתונה, ILD זה אינסרשן לוס דיוויישן, למי שלא מכיר, אני ארחיב על זה עוד כמה דקות, ואנחנו נראה מה ההשפעה על כל התיקונים והשיפורים שעשינו בעיר רציפויות על העין בסוף, גם כן בהקשר להרצאה הקודמת. זהו, אחרי זה נעבור לשלבי התכנון, ארכיטקטורה, אנחנו נבין איך אנחנו בכלל מבינים איזה חומרים נשתמש ואיזה אורכי טרייסים ולמה אנחנו צריכים כל דבר, איזה קונקטורים אנחנו רוצים גם להשתמש. אחרי זה נסמלץ את אי הרציפויות שלנו, נתאם אותם, נעשה סימולציה ראשונה בצ'אנל הארוך ביותר כדי לראות איך אנחנו נראים בהתחלה ואיזה חומר אנחנו צריכים לבחור בשביל הלוס, נעשה אופטימיזציה ונסכם. טוב, insertion loss זה כנראה דבר שמוכר כמעט לכולכם, גם דיבר עליו הרבה דוקטור בוגטין. אנחנו נסתכל על עיבוד, על הדגרדציה באמפליטודה כתלות בתדר לאורך הצ'אנל שלנו. אנחנו נדבר פה על מערכת מפולגת לחלוטין ב-25 גיגה. אפשר לראות את הקו הכחול כאן, הקו הכחול זה הקו של ה-insertion loss המדוד או המסומלץ שלנו. על הקו האדום אני אדבר בשקף הבא, והקו הירוק זה מסכה של 100 גיגה אינטרנט, ואנחנו, אני הרבה פעמים בהרצאה אחזור ואגיד שיש לי לוס של מינוס 35 דיבי או מינוס 30 דיבי או לא חשוב מה, כשאני אומר 30 דיבי אני מתכוון בתדר מאוד מאוד מסוים. לצורך הדיון אנחנו מדברים על 25 גיגה ביט, אז התדר המרכזי שלנו הוא 12.5 גיגה הרץ. אוקיי, insertion loss deviation. insertion loss deviation זה פרמטר או חישוב שאנחנו מחלצים מתוך ה-S פרמטרים שלנו, שמטרתו היא בסופו של דבר להבין את האיכות של הקו היחיד הדיפרנציאלי.
ה-insertion loss deviation עצמו, אני אנסה להסביר אותו בצורה מאוד מאוד אינטואיטיבית ולא בצורה מתמטית. יש פה איזשהו חישוב ארוך בספסיפיקציות של IEEE, איך מחשבים insertion loss deviation. אני אנסה אינטואיטיבית להסביר מה הוא אומר. כשאנחנו מסתכלים על גרף ה-insertion loss שלנו, כאן הגרף הכחול, לעומת הקו האדום. הקו האדום הוא מה שנקרא insertion loss fitted, הנוסחה שלו יושבת פה, הוא ה-insertion loss הרצוי, איך שהיינו רוצים לראות את ה-insertion loss שלנו, כלומר חלק וללא פלקטואציות וללא גליות. כמובן שלא היינו רוצים loss בכלל, אבל זה לא, כנראה שלא יקרה. אז יש לנו את ה-loss הרצוי שלנו, ובסופו של דבר ה-ILD זה החיסור בין השניים. ואז אנחנו יכולים לראות, יש פה איזושהי הדגשה של כל הבעיות בתדר, פר תדר. אם היינו צריכים, רק בשביל שזה יהיה יותר ברור, אם היינו צריכים להכניס את הגרף האדום לכאן, הוא פשוט היה יושב על האפס. אוקיי? ובסך הכל הגרף לוס סביב הלוס הרצוי שלנו. עיבוד אומי, דיאלקטרי ולפי קופר אפנס, שהוא גם מאוד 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 חשוב ל-25 גיגה. TDR, TDR זה כלי נפלא לדיבאג. TDR אנחנו נשתמש כדי למצוא את הבעיות שלנו, כדי לראות את המערכת, להבין איפה נמצאות כל אי הרציפויות שלנו. TDR זה לא השורה התחתונה. תמיד חשוב להבין שהדבר שאנחנו רוצים בסוף, בסיכומו של עניין, ליישר ולהחליק, זה את גרף התדר. זה נכון שב-99% או לא התפוסתי על המספר, 99% מהמקרים נניח החלקה של ה-TDR תפתור את כל הבעיות, אבל יש כל מיני מקרי קיצון שבהם יש תופעות קצת יותר מיוחדות, אבל החלקת ה-TDR היא באמת בהחלט תפתור לנו את רוב בעיות המערכת. TDR, רק נרחיב עליו ברגע, TDR זה Time Domain Reflection, אנחנו מסתכלים על החזרה של או פולס או מדרגה. מכשיר המדידה או הסימולטור, אם הסימולטור הוא בטווח הזמן, בתחום הזמן, הוא משדר מדרגה ומקבל החזרות, קורא אותם אם ההחזרה היא חיובית או שלילית, הוא יודע אם פדנס הוא חיובי או שלילי, והוא מתקדם בערוץ. TDR הוא כלי נפלא כדי למדוד אלמנטים מקובצים או סמי מקובצים. כמו שאתם רואים, רק בשביל הדוגמה, אי רציפות הזו ואי הרציפות הזו ב-TDR, זה בדיוק אותה ויה, בדיוק אותה אי רציפות, וכמובן היא שונה, מכיוון שגל ה-TDR, היא נראית שונה ב-TDR, מכיוון שהגל שהתקדם פגע באי רציפות וחזר, איבד הרבה מאוד מהאנרגיה שלו, אז אנחנו לא באמת רואים את אי רציפות כמו שצריך. זה כלי מאוד נחמד להסתכל על פול הצ'אנל ולהבין בערך איך המערכת שלנו נראית, אבל ברוב המקרים, TDR זה כלי שאנחנו נשתמש בו לדברים יותר מקובצים או סמי מקובצים. Return loss, return loss זה עוד פעם, return loss ו-TDR כמו ששמעתם גם בהרצאה הקודמת הם זהים, אפשר למדוד SDD 1-1 או SDD 2-2 ולקבל, לחלץ מיידית את ה-TDR על ידי קביעת הטרמינציה. ובדיוק מאותה סיבה ש-TDR זה כלי שהוא בעייתי למדידת צ'אנל מלא, גם ה-Return Loss זה כלי שהוא בעייתי למדידת צ'אנל מלא. זה טוב כדי לראות את האי רציפות הגדולה הראשונה והחזקה. לדוגמה, אם אנחנו נרצה למדוד אי רציפות של מינוס 10 dB, שזה אי רציפות רצינית, והיא נמצאת 10 dB בתוך הצ'אנל, אז יש לגל 10 dB ללכת הלוך, 10 dB ללכת חזור, עוד 10 dB של הריטרנוס, ובסוף אנחנו מקבלים בגרף שלנו בריטרנוס מינוס 30. אז זה לא בדיוק נותן לנו הבנה אמיתית מה קורה באי רציפות הרחוקה. אז ריטרנוס זה דבר שאני אשתמש בו בסימולציות שאני מסמלץ את אי הרציפויות הבודדות, ובאמת ILD, insertion loss deviation, שהסברתי עליו שני שקפים קודם, באמת מטרתו להחליף את הריטרנוס, זה מדידת טרו שכמעט לא מאבדת מידע, ואז אנחנו יכולים לראות את כל השינויים בתדר. קרוסטו כמובן שלא נדבר כאן, וגם עוד קונברז'ן, יש כאן דברים שאפשר לעשות עליהם הרצאות שלמות, אם לא קורסים שלמים, אז אנחנו נתמקד בנושאים הקודמים. טוב, שלבי התכנון, נתחיל בארכיטקטורה.
הטסט קייס שלנו הוא מידפלן. מידפלן זו ארכיטקטורה מאוד מאוד קלאסית, כמו שאמרתי בהתחלה, להיי פרפורמנס קומפיוטינג, לסטורג', לדאטה סנטר. בסופו של דבר יש פה קישור של נחושת בין כרטיס שיושב על סרבר, במקרה הזה זה נטוורק אינטרפייס קארד, אני אומר תרחיב מה זה אומר, לבין סוויץ'. יכולים לשבת כאן כמה סוויץ'ים ובצד השני כמה סרברים, יותר מכמות הסוויץ'ים, ומתחברים לבקפלן, המידפלן במרכז, שהוא PCB בדרך כלל הגדול ביותר במערכת והאבי יותר במערכת, על ידי קונקטורים, על ידי מידפלן קונקטורס. במקרה הזה השתמשתי בקונקטור שנקרא XH2, זה קונקטור של אמפנול, זה קונקטור פרספיט, שמכניסים אותו על ידי חריצה, חורצים את הוויות, מייצרים וויות מראש לקונקטור, חורצים אותו פנימה, ועד יש מגע חשמלי בתדר גבוה מאוד מאוד טוב, ואפשר לראות כאן, זה הצד בדרך כלל, אדג' קונקטור, שאנחנו רואים כאן, זה הצד של הניק או של הסוויץ', והקונקטור פה מתחתיו, הוא קונקטור פה מתחתיו, זה הקונקטור שמחובר לבקפלן. גם אותו חורצים, זה גם כן קונקטור פרספיט. זהו, אפשר לראות פה שתי תמונות תלת מימדיות, של כאן זה מידפלן עם קונקטורים של אקסיד, איזושהי ארכיטקטורה קצת אחרת, אורתוגונלית, מצד אחד כרטיסים אופקיים, מצד שני כרטיסים אנכיים. כאן יש ארכיטקטורה שהיא דווקא לא מידפלן, היא בקפלן, שתכלס מבחינתנו סיגנל אינטגריטי זה די אותו דבר, וכאן הכרטיסים כולם נכנסים מצד אחד. רק מילה על הניק, למה אנחנו צריכים פה כרטיס וצ'יפ שונה? יש כאן איזשהו צ'יפ שיושב בדרך כלל על הסרבר, או שזה כרטיס שיושב עם הצ'יפ על הסרבר גם כן. מטרתו לקחת את כל הקווים מהצ'יפ של, לדוגמה, צ'יפ של אינטל, PCI Express, נניח ג'ן 3, ואנחנו רוצים לדחוס אותם, אנחנו רוצים לצמצם את כמות הקווים במערכת, לדחוס את המערכת, בכלל העלייה בתדרים, העלייה הקבועה בתדרים, היא בשביל לעשות מערכות יותר דחוסות, וכוח חישוב, הרבה יותר כוח חישוב, במקום יותר קטן ופחות הספק. אז למשל, PCI Express Gen 3, 8 ג'יגביט, על כל שלושה קווים אפשר לדחוס לקו אחד של 25 גיגה, ואנחנו מחלקים בשלוש את כמות הקווים שצריכים לרוץ במערכת. אם אני אגיד פה לאיזשהו ארכיטקט שהוא צריך לשלש את מספר הקווים במיפלן שלו, אז רוב הסיכויים שהוא לא יוכל בכלל להוציא את המערכת הזו לפועל, וזו הסיבה שאנחנו רוצים לדחוס אותם. טוב, דברים שאנחנו מסתכלים עליהם שאנחנו מתחילים לתכנן מערכת. דבר ראשון, אנחנו רוצים להסתכל על המימדים של המערכת. מימדים של המיפלן, של הסוויץ' ושל הניק. המימדים ייתנו לנו בסופו של דבר את האורך של הטרייסים. אורך של הטרייסים זה דבר אחד שקובע לנו את הלוס במערכת. לפי אורך הטרייסים אנחנו נוכל בערך להגיד איזה חומר אנחנו רוצים. יש כאן שיקולי insertion loss. עובי ה-PCB, אנחנו נסתכל פה על מערכת של 34 שכבות, 7.2 מילימטר עובי, הרבה פעמים יבוא איש המכניקה, יגיד, תקשיבו, אי אפשר לעשות בקפלן יותר רבה מזה, זה המגבלות שלנו, יבוא הבורד דיזיינר, יגיד, אני צריך ככה וככה ספקים בתוך המערכת, ככה וככה וט להעביר, אמפרים, יש לי גם קונטרולרים בין כל הצדדים של המערכת, וזה מספר השכבות שנשאר לכם לחוות את הקווים המהירים. עכשיו, הבעיה הזאת יוצרת לנו בגלל עובי ה-PCB שכבות לפעמים דקות מדי, ושכבות שהן דקות מדי ייצרו טרייסים דקים יותר כדי לעמוד באימפדנס הנדרש של המערכת. אז חשוב לשים לב גם, גם לדברים האלה, לגבי עובי ה-PCB ועובי השכבות שאנחנו בוחרים, גם מקדם הדיאלקטרי אחרי זה של החומר זה משהו שנגזר מזה. טארגט פרייס. החומר, אני לא אגיד שמות של חומרים, אבל החומר שהכי טוב שאני מכיר בשוק לפרוטוקולים האלה, יכול לעשות, יכול לבצע בתדר המרכזי חצי דיבי לאינץ', אנחנו בסוף רוצים לדעת כמה דיבי לאינץ' יש לנו, חצי דיבי לאינץ' בתיאוריה אומר שאפשר לחוות פה כמעט 60 אינץ'.
רוב המערכות, אני מאמין שלא מריצות 60 אינץ' ב-25 גיגביט, ולכן צריך לעשות פה כמה שיקולים, לא צריך לשלם לפעמים פי 10 על החומר, ואפשר למצוא את המקום הסביר לעבוד בו עם מספיק מרג'ינים. פרוטוקולים. אנחנו צריכים תמיד לברר מה הפרוטוקול הקשה במערכת. זה נכון שברוב המקרים הפרוטוקול הקשה ביותר במערכת יהיה הפרוטוקול המהיר ביותר. זה לא תמיד המצב, צריך לבדוק, יש כל מיני פרוטוקולים כמו PCI ישנים יותר שדורשים תיאום סקיו בין זוגות דיפרנציאליים שונים, בניגוד ל-25 גיגה. יש פרוטוקולים שדורשים קיבוליות מסוימת או איזשהו שילדינג מסוים מבחינת קרוסטוק. חשוב לשים לב לדברים האלה. זה נכון שבשורה התחתונה ברוב המקרים באמת הפרוטוקול המהיר ביותר הוא זה שעל פיו נבחר את החומר ואת אורך הבקפלן ואת כמות השכבות. בחירת חומר. חומר צריך לעשות לו קרקטריזציה, על זה הרחיבו לכם מקודם בצורה מאוד מאוד מקיפה. הסיבה לקרקטריזציה, אנחנו נסתכל בשקף הבא, למה אנחנו צריכים קרקטריזציה של החומר. חשוב בתדרים של ה-25 גיגה לקחת בחשבון את הקופר אפנס, אם אנחנו מסמלצים, ואת האובי של הטרייס, אלה הדברים שמאוד מאוד חשובים כדי להבין איזה אורך קו אנחנו יכולים לעבוד איתו. וכמובן, לפני שמייצרים backplane צריך לייצר את הכרטיס, כרטיס בנפרד, למדוד, להבין את באמת היכולות של החומר, לפני שיוצאים לייצור של backplane שלם וגדול. אוקיי, insertion loss. למצוא מה ה-DB לאינץ'. ה-dissipation factor זה נתון נחמד, שהוא מתאר את החומר הדיאלקטרי עצמו. הבעיה בדיסיפיישן פקטור, בתדרים שאנחנו מדברים עליהם, זה שלדוגמה נתקלתי בחומר מצוג טפלון, שרציתי לעשות ממנו איזשהו טסט בוט בעבר, והוא חומר מאוד מאוד יקר, דיסיפיישן פקטור מאוד מאוד נמוך, ובשורה תחתונה שמדדתי אותו, הוא ביצע פחות טוב מחומר מתקדם של FR4, אבל FR4. והסיבה הייתה כי טפלון, כמו שאתם כנראה מכירים מהמטבח גם, הוא מאוד מאוד חלק, להרכיב שכבות ביחד זה קשה, יש פאבים שיודעים לעשות את זה, יודעים לעשות את זה טוב, אבל הוא צריך קופר אפנס די גדול כדי ליצור אדהזיה בין השכבות, ובתדרים הגבוהים הוא מבצע פחות טוב, איפה שהקופר אפנס כבר נהיה הרבה יותר רלוונטי. הסקין דפס של ב-12 ג'יגהרץ הוא בערך 0.6 מיקרון, חומר עם 1 מיקרון קופר אפנס, זאת אומרת שיש חספוס או שינויים, שינויים בפני השטח של הנחושת שהם 1 מיקרון, זה חומר מעולה. רוב החומרים שאתם תעבדו איתם ל-25 גיגביט יהיו בין 1 ל-2 או אפילו 3 מיקרון. זאת אומרת שכמעט כל הסיגנל רץ בקופר אפנס, עוד איזשהו דגש למה צריך לשים לב לפרמטר הזה. וכמובן רוחב הטרייס שהוא נגזר מעובי השכבות ומהמקדם הדיאלקטרי. ככל שהטרייס עבה יותר, רחב יותר, ככה הלוס הוא פחות גבוה. חשוב לשים לב שהדבר הזה משתנה לוגריתמית, ההבדל בין מ-4 ל-6, 4 מיל רוחב טרייס ל-6 מיל רוחב טרייס, הוא הרבה הרבה יותר דרמטי משינוי, מ-7 ל-10 למשל. אז למשל לעשות 7 מיל רוחב טרייס בתכנון זה דבר מאוד מאוד נפוץ בתדרים האלה וזה בסדר גמור. טוב, אימפדנס טולרנס, אני אדבר על זה בשקף הבא. יוניפורמיטי אוף אימפדנס ספרד גלאס, אתם יכולים לראות פה בשתי התמונות למעלה, יש לנו שני סוגים של רזין. הסוג הראשון זה סוג קצת יותר פתוח, יש כאן רווחים בין סיבי הזכוכית, הרי החומרים שאנחנו משתמשים בהם הם פייבר רזין, זה זכוכית ודבק בפנים, אפוקסי. הזכוכית בדרך כלל יש להם מקדם דיאלקטרי, בטח הוא משתנה בין כל מיני זכוכיות, טובות יותר, פחות יותר, בערך 7. עכשיו, כמו שאתם מכירים את החומרים הדיאלקטריים, הם מסתובבים סביב ה-4 מינוס במקדם הדיאלקטרי שלהם. לכן הרזין, המקדם הדיאלקטרי הוא מאוד נמוך. עכשיו, יושב במרכאות טרייס פה ומסתכל למטה על השכבת רפרנס שלו, בנקודה הזאת הוא רואה מקדם דיאלקטרי, אני לא יודע, סדר גודל של 2. והוא מגיע לנקודה הזאת ופתאום הוא רואה 5. הרי המקדם הדיאלקטרי הוא ממוצע של כל הדברים האלה. אני לא אומר שב-25 גיגה עדיין זה קטסטרופלי, אבל צריך לשים לב לדבר הזה. הכי בטוח זה להשתמש בספרד גלאס. כאן יש לנו אחידות מאוד מאוד גדולה. תודה.
כאן יש לנו אחידות מאוד מאוד גדולה באימפדנס. מאוד טובה. אוקיי, קרקטריזציה של החומר. חשוב להגיד שבדרך כלל שמקבלים דאטה שיט, מי שמתכנן מערכת ורוצה לבחור חומר, דבר ראשון הוא מסתכל על הדאטה שיט לפני שהוא עשה לו קרקטריזציה. איש הפרוסס אומר שהכל תקין והריף לו והכל בסדר והוא חזק מספיק ויעבוד בטמפרטורות והוא נותן אוקיי, ואז אנחנו הולכים לנתונים החשמליים, אנחנו מקבלים DK ו-DF בתדרים מסוימים, והבעיה ב-DK של האפליקציות האלה של זוגות דיפרנציאליים הוא בדרך כלל לא נמצא במקום הנכון, יש שם סטייה, כבר הייתי סטייה של 20%, אבל לרוב זה נע בין 10% ל-15%. חשוב מאוד, זה כל הנושא של הקרקטריזציה של החומר, שתתאמו ויה, זה מאוד חשוב ה-DK, ושנותנים ליצרן PCB גיאומטריות שרוצים ל-100 אום, הוא תמיד יבוא ויגיד, תשמעו, יש לי טולרנס של פלוס מינוס 10%. עכשיו, זה נובע משני דברים. דבר ראשון זה כמובן העיכול של רוחב הטרייס, יש לנו פה את רוחב הטרייס, והוא מעכלים אותו, קודם כל עושים פוטוליטוגרפיה, ואחרי זה מכניסים אותו לאיזושהי חומצה שמעכלת את הנחושת. והבעיה כאן זה שזה סוטה בפלוס מינוס מיל בערך, ברוחב הטרייס. אבל הסיבה הנוספת היא שהמקדם הדיאלקטרי הנומינלי שהוא יושב עליו הוא לא נכון. אם תיתנו ליצרן מקדם דיאלקטרי נכון, כמובן תייצרו טסט בורדים, תחתכו את הבורד, תסתכלו, תראו מה באמת עובי השכבות, תסמלצו את זה שוב, הוא יוכל להגיע לדוקים הרבה יותר גבוהים, ואפילו ראיתי מקומות שמגיעים לפלוס מינוס 5%, וזה דרמטי. דבר אחרון, לפני שניגש לתכנון עצמו, זה סטריפליין ולא מיקרוסטריפ. סטריפליין זה זוג קווים דיפרנציאליים שיושבים בשכבה פנימית, באזור די הומוגני, יש רפרנס משני הצדדים, שתי אדמות, מקדם דיאלקטרי יחסית אחיד, זה נכון שבחומרים מסוימים יש הפרשים בין סוגי פרפרגים שונים, זה עדיין תופס כאן, זה עדיין מספיק טוב. מיקרוסטריפ, שכבה שמכוותת בחוץ, אוויר בצד אחד, מקדם דיאלקטרי בצד השני. הדבר הראשון שאני אתחיל הפוך, הדבר הטוב היחיד במיקרוסטריפ זה שיש לו לוס יותר נמוך, הוא מאבד פחות אנרגיה. הסיבה לכך הוא שהוא נע חלקו באוויר וחלקו במקדם דיאלקטרי. האוויר זה ריק, זה החומר עם הלוס הכי טוב, הכי פחות לוס שיש, וזה איזשהו ממוצע, צריך לעשות איזשהו חישוב אינטגרלי כדי להבין בדיוק מה זורם איפה, אבל יש לו פחות לוס, שזה נשמע מעולה במערכות 25 גיגה, אנחנו צמאים ללוס הזה, אנחנו רוצים כמה שפחות, עומת נבין למה זה לא מספיק טוב לנו. פארן קרוסטוק, נכון שאנחנו לא מדברים לעומק על קרוסטוק בהרצאה הזאת, אבל חשוב להגיד שפארן קרוסטוק, פארן זה אומר שני קווים שרצים אחד ליד השני, והסיגנלים רצים באותו כיוון, ואז מעניין אותנו הקרוסטוק שקו אחד עושה לשני, הוא משפיע על הקו השמאלי הנך משפיע על הימני, ומה התוצאה שאנחנו רואים בסוף, כמה אנרגיה הוא העביר לו. פארן קרוסטוק במיקרוסטריפ הוא חמור מאוד, הוא יכול, יש לו השפעה מאוד מאוד גדולה. בסטריפליין, מתמטית, אם השכבה הומוגנית לחלוטין הוא מתבטא לאפס, לא יהיה פארן קרוסטוק. כמובן שהשכבות פה הן לא הומוגניות לחלוטין, יש כאן, אתם רואים, עובי שונה בין שכבה לשכבה, אבל עדיין זה זניח לעומת מה שקורה במיקרוסטריפ. EMI, כמובן שכבות חיצוניות גם קורנות יותר, שכבות חיצוניות גם חשופות יותר לקרינה, צריך לקחת את זה בחשבון, סטריפליין הוא יותר מוגן. Controlling of impedance, uniformity. יש שתי בעיות במיקרוסטריפ שמקשות עלינו על שליטת האימפדנס של הטריס. הדבר הראשון, שמקבלים פוילים, שכבות מתכת, לפני שהיצרן מעכל אותם, אנחנו עובדים עם חצי אונס, רבע אונס, שליש אונס, לא נעבוד בדברים בשכבות נחושת עבות יותר בשביל סיגנלים מהירים. ולכן חצי אונס לדוגמה זה 0.67 מיל. בסדר? פלוס מינוס. פלוס מינוס כלום, האמת. זה העובי של השכבת נחושת.
ובמייקרוסטריפ צריך לצפות את השכבה בחוץ, גם אם נשתמש בפויל ראשוני של חצי אונס, בסופו של דבר היצרן מבטיח לה, אומר לנו שיהיה לנו שכבה שהיא עד 2 ומשהו מיל. זה כבר יותר מפי 3 יותר רבה. אז מבחינת עיכול אצל היצרן, יותר קשה לו לעכל את זה ולשלוט ברוחב של הטרייסים, זה הדבר ראשון. דבר שני, היצרן אומר, זה לא בדיוק 2 מיל, זה בין 1.2 ל-2 נקודה משהו, הבדלים ענקיים. אני גם לא, הוא אומר, אני לא יכול להבטיח לכם שזה לאורך אותו קו, אנחנו נשמור על אותו עובי של ציפוי. ואז הרבה פעמים כבר בתדרים האלה רואים גליות באימפדנס, ועל אותו קו, בכלל בלי קשר לוויות, יש לכם קו דיפרנציאלי כביכול נקי, יש עליו גליות באימפדנס, זה מקלקל את הריטרנוס, את ה-ILD, ומזיק לסיגנל. הדבר האחרון, מיקרוסטריפ, אנחנו רוצים גל TEM שירוץ במוליך גלים די סגור, ברמת הגלים האלקטרומגנטיים. מיקרוסטריפ זה לא גל TEM, זה קוואזי TEM. להגיד לכם, זה עוד לא בדיוק מזיק ל-25 גיגה, יש דברים שאפשר כן לחווה בשכבות חיצוניות, אבל חשוב לקחת בחשבון שאנחנו רצים חצי באוויר, חצי במקדם דיאלקטרי, זה מהירויות שונות, אותו סיגנל, אותו גל, אותו דאטה שאנחנו רוצים, רץ במהירויות שונות ויוצר ג'יטר. זה יכול לקרות בקווים מאוד מאוד ארוכים, עדיין ב-25 גיגה, אני עכשיו אסייג את כל השקף הזה, ב-25 גיגה, אם רצים טרייסים מאוד מאוד קצרים, אינץ', 2-3 על כרטיסים קטנים, בין קונקטור לצ'יפ, זה לא סוף העולם, צריך לדאוג שלא יהיה הרבה קרוסטוק ושהמערכת עצמה תהיה סגורה לקרינה ומבודדת. אוקיי, נתחיל את התכנון. אנחנו מתחילים בסימולציות של אי הרציפויות, ואני רק אסביר קודם, האי הרציפויות שלנו הן ויות, הן הוויות של הקונקטור. כמו שאמרנו, הקונקטור שלנו זה קונקטור פרספיט. קונקטור פרספיט דורש ויות כדי להתחבר לבור, והוא יוצר גם צפיפות מאוד מאוד גבוהה. הוא מאפשר צפיפות גבוהה של קווים על הבקפלן ועל הסוויץ' ועל הניק. מה שהנחתי פה במערכת, דבר ראשון, זה שהקונקטור הוא אידיאלי. מה זה אומר קונקטור אידיאלי? אני כן הולך לסמנץ תוויות וכן הולך לברקאוט מהקונקטור, אבל הקונקטור עצמו באמצע, הוא במקום קונקטור יש שם טרייס דיפרנציאלי מאוד נקי, שהלוס שלו הוא לוס שמתאים לקונקטור, אין שם מחזרות, אין שם שינוי אימפדנס, הכל מושלם. והסיבה לזה היא שבדרך כלל שבאמפנול מגיע לקוח שהיה לו בקפלן ישן יותר, שמבחינת לוס הוא יכול להתאים לתדר יותר גבוה, ואז הוא אומר, בוא נעבור לתדר גבוה יותר, אני רוצה רק להחליף את הקונקטור, שזה לרוב לא עובד. הקונקטור נכנס כאן, אלה העיניים של קונקטור האקסיד, הוא חורץ את הנחושת מבפנים ויוצר מגע. עכשיו המסלול שלנו הוא מלמעלה לכאן למטה, ועכשיו אנחנו רוצים לצאת באחת השכבות, ונניח שנכנסנו בשכבה ראשונה ורוצים לצאת בשכבה חמישית. יש לנו 34 שכבות. יצאנו בשכבה חמישית, שהיא איפשהו כאן, וכל מה שנשאר למטה זה גדם, זה קיבול. בבקפלן זה ממש דרמטי, זאת אומרת זה מילימטרים רבים, אם יש לנו 7.2 מילימטר PCB, אז ויצאנו בשכבה החמישית מתוך 34, אז כולם מבינים שנשאר לנו גדם מאוד מאוד גדול. זה למשל, בסדרי גודל אלה זה ממש לא נראה שום דבר, זה פשוט יגמור את הסיגנל לגמרי. אז מה שאנחנו עושים זה בקדריל. אנחנו קודחים מלמטה, היצרן, מבקשים היצרן לנקות את הנחושת עד כמה שהוא יכול למעלה. רוב היצרנים יגידו שהם לא יכולים להגיע בדיוק לשכבה, יש להם טולרנסים מכניים של המקדח ושל המכונה עצמה. רובם בדרגות טובות, בקדריל טוב, לא היי-אנד, יגידו שהם יכולים לקדוח 9 מיל, פלוס מינוס 8, זה אומר שהם מכוונים נומינלית שישאר 9 מיל משכבת היציאה שלנו, והם יכולים לסטות ב-8, למעלה או למטה. אם סוטים ב-8 למעלה, אז הם לא מנתקים את הסיגנל, הם משאירים מיל אחד, למטה יהיה לנו 17 מיל סטאד. טוב, הוויה הראשונה שאנחנו נסמלץ, זה הוויה על המידפלן, אפשר לראות בעיגולים האדומים איפה היא יושבת. זו הוויה הגדולה ביותר במערכת, וגם כנראה תהיה הקשה ביותר. לקחתי פה נתונים על מידפלן גדול סטנדרטי, 34 שכבות, 7.2 מילימטר,
אני מתחיל בסימולציה בחומר הכי פחות טוב, לא הכי פחות טוב, החומר הפחות טוב, החומר הזול, FR4 של 4.4DK, ודיסיפיישן פקטור 0.02. יכולות הפאב, אני הלכתי לפאב בהתחלה, אני הולך לפאב שהוא לא, כנראה לא היי-אנד, אני אומר לו שאני רוצה אספקט רשיו של 1:14. אספקט רשיו, זה אומר, זה החלוקה בין עובי ה-PCB לקוטר של הדריל, לקוטר של הקדח. עכשיו, הבעיה היא בדרך כלל שככל שה-PCB יווה יותר, קשה יותר לקדוח, לא קשה יותר לקדוח, סליחה, קשה יותר לעשות ויות עם קוטר קטן יותר. והסיבה היא בכלל לא במקדחים, יש מקדחי טיטניום מאוד חזקים שיכולים לקדוח את ה-PCBים האלה, מה שקשה בדרך כלל זה לצפות את הוויות. אם יש לנו PCB מאוד עווה, עושים ויה מאוד דקה ואחרי זה רוצים להעביר נחושת בפנים שתצפה את כל הוויה, זה בדרך כלל בעייתי. היצרנים הכי מתקדמים שאני ראיתי עושים 1:25, יש כבר דברים כאלה, זה מאוד מאוד יקר, אבל 1:14 זה איפשהו באמצע, הרבה יצרני PCB מאוד רציניים עושים ל-1:14. טולרנס באימפדנס זה פלוס מינוס 10%, אנחנו נשאר עם זה, לא עם 5% שדיברתי עליו בשקפים הקודמים. ובקדריל, בהקשר לשקף הקודם, אנחנו נסמץ 9 פלוס מינוס 8 בסימולציה, בגלל שהאימפדנס הוא תמיד נמוך יותר ואנחנו רוצים להחמיר בסימולציה. אני סימלצתי עם 17 מיל סטאב, זה הסטאב המקסימלי שיכול לצאת. זהו, קונקטור דריל אקסיד, יש לו שתי אופציות, אקסיד יכול לבוא עם עיניים כאלה שחורצות את הוויות ב-17 מיל או ב-21 מיל, במקרה של האספקט רשיו הזה ועובי ה-PCB הנתון, אי אפשר לעשות יותר קטן, אי אפשר לעשות את ה-17 מיל, אנחנו נשתמש ב-21 מיל. לפני שאני אראה לכם את הגרפים, אני רוצה לראות את הגרפים של שניהם במקביל, אני רק אראה איזה שינויים אני עושה בוויה המשופרת, ואז נראה את התוצאות. אז מה ששיפרתי זה, בחרתי חומר של 3.35DK, יש הרבה חומרים כאלה בשוק היום שמשתמשים בהם ל-25 גיגה, זה כדי להעלות האימפדנס. הלכתי ליצרן יותר מתקדם מבחינת האספקט רשיו, 1:18, וזה אפשר לי להגיע לקונקטור עם קדחים של 17 מיל ולא 21. עוד פעם, הוספנו השראות, העלינו את האימפדנס. ובקדריל, 5 פלוס מינוס 4, זה ממש יצרן היי-אנד בדרך כלל בתחום הזה, במס פרודקשן ל-PCB, כדי להגיע לסטאב קיבול כמה שיותר נמוך. אוקיי. אינסרשן לוס של שתי אביות, אביה הראשון שלנו פה גרף של עד מינוס 8 dB, זה רק אביה עצמה, ועד 30 ג'יגה הרץ, סימולציה עד 30 ג'יגה הרץ, אפשר לראות שיש פה הרבה מאוד גליות מאוד מאוד רצינית באימפדנס, וברגע שעשינו את כל השיפורים אפשר לראות את החלקות הטיפה יותר טובה של אביה, והיא גם קורסת בתדר יותר גבוה. בריטרנוס אפשר לראות את זה בצורה גם כן משמעותית, ב-12 ג'יגה הרץ יש פה שיפור של 10 dB, זה שם אותנו כבר, אין פה, אני מתנצל, אין פה את המסכות של הספק, אבל זה כבר מכניס אותנו לספק וזה נראה יותר טוב. וב-TDR יש פה שיפור של 25 אום בוויה, אנחנו רוצים 100 אום משני הצדדים. אני עשיתי אופטימיזציה על הקלירנסים וניסיתי להגדיל אותם כמה שאפשר, זה המקסימום שאפשר להגיע אליו, 95 אום לוויה זה יפה מאוד, זה מצב מאוד טוב להיות בו. אוקיי, הוויה השנייה שלנו היא הוויה על הניק. אני כשירותית עשיתי כרטיס הרבה יותר קטן, הוא באמת הכרטיס הקטן במערכת לרוב, 6 שכבות, עובי של 1 מילימטר, שמתי את החומר המקורי, החומר הפחות טוב, 4.4DK, 0.02 dissipation factor, וה-fab capabilities השארתי כמו שהיה מקודם, ואפילו אני אנסה לו לעשות backdrill, מה שאני אנסה לעשות זה או לחוות באמת, אם הטרייס הוא מאוד קצר, במיקרוסטריפ, ואולי בשכבות 2 ו-5. 2 ו-5, אם אתם מצליחים לרדת משכבה עליונה ישר לשכבה חמישית, יישאר שם סטאב קטן, משכבה 5 לשכבה 6, נכון? כל ה-PCB עצמו הוא 6 שכבות. בדרך כלל האובי של השכבה הזאת היא 5-6 מיל, אין לנו שום בעיה להתמודד עם הסטאב הזה, והוא גם קבוע, אין שם טולרנסים בכלל. אם אתה מגיע מהפרינט סייד, אז אתה יכול לצאת בשכבה 2.
אז זה הגרף ה-insertion loss. דרך אגב, הוא הרבה יותר טוב מהקודם, כאן אני מגיע, אני לא בטוח שאני מגיע אפילו לשני דיבי, כן. בסך הכל לשני דיבי, בגרף הקודם זה היה 8, זה ויה מאוד מאוד חלקה. הריטרן לוס הוא מינוס 28 דיבי. זה רק הוויה. האימפדנס הוא 93 אום, למעלה הוא עולה ל-92, כאן. זה למשל אחת הסיבות שאני אומר שהתדר הוא בדרך כלל המילה האחרונה ומה שקובע בסוף אם הערוץ הוא טוב או לא טוב, כי גם בוויה של הבקפלן יש לנו 93 אום. זה נכון, ה-93 הוויה יותר ארוכה ורואים שה-93 אום נמשך לאורך יותר זמן, אבל אם אתם מדברים עם מספרים ומסבירים למישהו, יש לי בשתי המקומות 93 אום בוויה, רק הוויה הזאת מתנהגת הרבה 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 יותר טוב. אז חשוב להסתכל, הכי חשוב להסתכל על התדר בשורה התחתונה. זהו, הוויה השלישית שלנו, זה הוויה של הסוויץ'. הסוויץ' 18 שכבות, 3.3 מילימטר. אני מתחיל עם אותם נתונים שהתחלתי בוויה הראשונה של המידפלן ובוויה של הניק. ההבדל היחידי הוא שבגלל שהסוויץ' הוא דק יותר מהבקפלן, אפשר לעשות מראש 17 מיל קדח ולהשתמש בקונקטור הנוח יותר שייתן לנו אימפדנס גבוה יותר. שני השיפורים היחידים שנרצה לעשות זה להקטין את הסטאב ולקחת חומר משופר עם מקדם דיאלקטרי יותר נמוך שיעזור לנו לעלות האימפדנס. אז הנה שתי התוצאות באינסרשן לוס. גם כאן הסקאלה היא 3 דיבי, היא 3, כן, מינוס 3 דיבי, עד 30 ג'יגה הרץ. אפשר לראות שכאן הוויה כמובן בתדר היא יותר חלקה. גם בריטרנוס יש שיפור, שיפור של 7 דיבי בתדר המרכזי. ובאימפדנס עלינו מ-79 אום ל-13 אום. מ-79 ל-92 אום, שיפור של 13 אום. אז עכשיו נעשה את הסימולציה הראשונה, הפול צ'אנל. אוקיי. ככה, במערכת שלנו אנחנו נסמלץ כרגע, קודם כל דבר ראשון, את הצ'אנל הארוך ביותר, לראות שאנחנו עומדים בנתוני לוס שלנו, כדי לבחור את החומר הנכון מבחינת לוס. ולכן השינוי היחידי שיהיה פה זה בדיסיפיישן פקטור. ונכון שדיברנו על זה שצריך להתמקד גם בקופר רפנס. למטרת הסימולציות סימלצתי עם דיסיפיישן פקטור כזה, שמכניס את רוב הפרמטרים פנימה. אוקיי, על הניק יש לנו 2 אינץ' בטרייס הארוך ביותר, על המידפלן 20 אינץ' ועל הסוויץ' 10 אינץ'. הסימולציה הראשונה תהיה האדומה. שלושת ה-PCB'ים יהיו עם החומר הזה, החומר הראשוני, ה-FR4. סימולציה שנייה נשפר רק את המידפלן בחומר, ובשלישית נשפר את שניהם. אני כישאר עם ה-FR4. זהו, אפשר לראות את השיפור. עוד פעם, מתנצל שאין פה את המסכה, יש אותה רק בשקף הראשון, אבל מינוס 53 דיבי ב-12 ומשהו ג'יגה הרץ, כמובן לא רלוונטי. מינוס 36 דיבי שמשנים רק את המידפלן, זה הגרף הירוק. ושאנחנו משפרים גם את הסוויץ' וגם את המידפלן, אנחנו במינוס 27 דיבי. הספק של IEEE, אני חושב שהוא מדבר על מינוס 35 דיבי בערך, אז אני אף פעם לא אתכנן מערכת שתהיה בדיוק מינוס 35 דיבי, צריך לקחת מרג'ינים, בסופו של דבר בייצור יש הרבה שינויים. אני מעדיף לקחת 5 דיבי מרג'ין שאני מתכנן מערכת, בייחוד ברמת הסימולציות. גם ברמת המדידה עדיף להגיע ל-5 דיבי ספר. זה כולל כל הוויות הלא משופרות בפנים, כן? כאן כבר הכנסתי למערכת את הטרייס, את הוויה, את הקונקטור, עוד וויה פה, 20 אינץ', וויה, קונקטור, וויה, טרייס של 10 אינץ'. וככה נראה הגרף. לא הבנתי את השאלה? כן, לא מתנצל. בחרתי 110 אום בטרייס בגלל שהיצרן אומר פלוס מינוס 10%. אם הוויה שלי, האימפדנס שלה הוא נמוך יותר, אז המקרה הגרוע יותר יהיה שהאימפדנס בטרייס הוא גבוה יותר.
זה אומר שבמקום לעלות מ... יש לנו 79 אום נניח בוויה של הסוויץ' ו-73 אום בוויה של המידפלן, אז מעבר ל-100 אום יהיה יותר חלק, כמה שיכול להיות חלק, לעומת מעבר ל-110 אום. אז אני מסמלץ תמיד את המקרה הקשה ביותר, וחשוב לעשות את זה. זה מה שמקבלים. עכשיו שמסתכלים, נתחיל בזה שמסתכלים על הקו הכחול, אז אי אפשר להגיד שהדבר הזה יעבוד או לא יעבוד 25 גיגה. זה נראה שעד 15-20 ג'יגהרץ, קשה להגיד, זה עומד במסכה של הלוס, אנחנו נצטרך להסתכל על ה-ILD ואנחנו נעשה את זה בהמשך. זה ה-TDR, רק אמרתי מקודם שלא כל כך טוב להסתכל על TDR ל-full channel, רק רציתי שתראו בערך איך הדבר הזה נראה. זה גרף TDR קלאסי למידפלן, למערכת מידפלן, רואים את הוויות כאן זה כבר מתחיל ההחזרות פחות חזקות, לפחות לגבי המערכת, מכיוון שיש פה הרבה לוס. אוקיי, אופטימיזציה. אולי זה היה צריך להגיע לפני האופטימיזציה. השקף הזה, אני עושה קודם כל סימולציה על הצ'אנל הקצר. תמיד נסמלץ אחד ארוך, את הארוך ביותר ואת הקצר ביותר. כמובן כדי לראות את ההתנהגות בתדר במקרה קיצון, אבל גם יותר קל לתאם את הצ'אנל הקצר ואחרי זה לבצע עליו ILD, רואים את השיפורים בצורה הרבה יותר טובה, כל הפרמטרים יותר קל לעבוד איתם. אז תמיד אחרי שמצאנו מה הלוס שאנחנו צריכים ואיזה חומר אנחנו הולכים לעבוד איתו בשביל הערוץ הארוך, אנחנו עוברים לערוץ הקצר וככה הכי קל לדבג. אז בדיוק אותו דבר כמו סימולציה של הקו הארוך, יש לנו שלוש סימולציות, הראשונה אפרפור על הכל, השנייה שיפור של המידפלן והשלישית שיפור של המידפלן והסוויץ', והוויות כאן הם עדיין לא הוויות האופטימליות, וזה מה שאנחנו מקבלים, כאן הכל הרבה יותר מודגש באמת, יש פחות לוס ורואים את הדברים, וכאן כבר יותר קל להגיד שזה כנראה לא יעבוד, וגם אנחנו מקבלים את הגליות פה בתדרים היותר נמוכים, יותר נמוכים זה עד 7-8 ג'יגהרץ. זה בגלל שיש לנו עכשיו 5 אינץ' בין שתי רציפויות במידפלן. המידפלן עצמו קטן מ-20 אינץ' ל-25 אינץ' באורך הטרייס, ויש כאן כל מיני גלים עומדים וצלצולים שקורים בתדרים נמוכים יותר. ואנחנו יכולים לשנות את האימפדנס של המידפלן בקלות ל-90 אום. אז אלה שתי הסימולציות האחרונות. הראשונה זה האדומה, ורואים איך ההורדה של האימפדנס מ-110 ל-100 אום החליקה את כל הגליות בתדרים הנמוכים. בנוסף זה גם קצת עידן את הגליות כאן. ב-TDR פה אפשר לראות, בגלל שזה ערוץ קצר, אז יותר קל לראות את ה-TDR בצורה מדויקת, איך השינוי, זה הערוץ עם ה-110 אום, רואים את הדלטה בין הוויות לטרייס עצמו, יש פה דלתא גבוהה יותר, גם כאן יש דלתא גבוהה יותר, הורדה של האימפדנס החליקה את הרציפויות האלה ועוזרת לנו לשפר את הערוץ. זהו, נסתכל על הסיכום. ככה נראה הערוץ הארוך, אחרי כל השיפורים והחומר הטוב יותר, והוויות המשופרות. עכשיו אפשר לראות את השיפור הדרמטי, הכל נראה יותר ורוד, או סגול פה, זה אגף הסגול, הרבה יותר חלק. וגם כן בערוץ הקצר אפשר לראות את כל השיפורים. עכשיו זה גרף ה-ILD שלנו. זה ה-ILD של ערוץ קצר, לא משופר, זה הגרף הכחול, ומשופר זה הגרף הירוק. אני אדגיש שפה הלוס הוא אותו לוס, זאת אומרת לא שמתי פה שני ערוצים קצרים, אחד גם עם הלוס הפחות טוב. הערוץ הקצר הפחות טוב פה הוא עם חומר, עם הלוס הטוב, אבל בלי שיפורי האימפדנסים ובלי שיפורי בלי הוויות המשופרות. והגרף הירוק זה הגרף המסכם עם כל השיפורים שלנו בפנים, עם הורדה של האימפדנסים. ה-ILD פה קטן מיציאה מהמסכה לחלוטין, עד כדי פלוס מינוס חצי DB, חוץ מאולי התדר פה שהוא חורג מה-1 DB, שזה שיפור דרמטי. עכשיו כל זה טוב ויפה, אנחנו מסתכלים על גרף ה-ILD ואנחנו שואלים מה הדבר הזה נותן לנו. אז זאת העין של הערוץ הקצר, ודרך אגב זה אחרי אופטימיזציה של הטרנסמיטר, זה רק טרנסמיטר,
אין כאן רסיבר שפותח את העין. זאת העין על הערוץ הקצר לפני השיפורים של הוויות, לפני הורדת האימפדנסים, וזאת על ה-ILD, על ה-ILD החדש, הנקי, הקו המשופר. כמו שאתם מבינים, יש פה הבדל בין בערך, אני חושב שבפנים יש 5 מיליוולט, שאת זה ספציפית רסיבר יכול לפתוח, רוב הרסיברים יכולים לפתוח את זה בקלות, אבל זה הערוץ הקצר, הערוץ הארוך לא נראה שום דבר. וכאן יש לנו 110 מיליוולט, באחוזים זה שיפור של בערך 200%, סליחה, 2000% אולי, וכמו שאתם מבינים הדבר הזה הרבה יותר חסין לקרוסטוק, יכול לסבול הרבה יותר בעיות חיצוניות אחרות, וזו החשיבות של ה-ILD למערכת. זהו.